אהלן, עופר, ערב טוב. מה נשמע? יום ראשון, ביום ראשון, רביעי תחילת ינואר, בינואר, תחילת שנה חדשה. השבוע הראשון של ינואר, אנחנו ברביעי בינואר, פרק 81, עופר. אה, אכן, סלמתק. סלמתק לנו. עופר, בוא נדבר היום על נטוורקינג. יאללה, מה זה נטוורקינג? בסדר, מה הפירוש הרשמי תראה, אנחנו לא יודעים. אני רוצה לקחת את זה אפילו צעד אחד קדימה, ולהגיד שבתוך עמי אני חיה, ואני יודעת איך מתייחסים לנטוורקינג. מה הרבה זאת אומרת? מאוד שם רע יש לנטוורקינג ברשתות החברתיות, כי בתפיסה, בתוך הקבוצות נטוורקינג, אתה מחויב להמליץ על חברי הקבוצה, גם אם לא בחנת את על פי זה מקצועיותם. נמדדות הנקודות שלך. על פי מה? על פי זה נמדדות הנקודות שלך. בדיוק, על כמה אתה מביא עבודה לחברי הקבוצה האחרים. עכשיו, גילוי נאות, אני הייתי יושבת ראש קבוצת נטוורקינג, B&I, מטרופולין, בתל אביב. מעולם לא המלצתי על מישהו שלא השתמשתי בשירותיו או שלא שמעתי. אמ, את קופצת מהר מדי, אני מיקי. קופצת מהר מדי, כן, ככה זה בוא יותר נתחיל מדי. ממה זה נטוורקינג ולמה הוא חשוב. נטוורקינג, מהפירוש המילולי שלו, זה לעשות, לעשות לובי לעסק שלך. נכון. אנחנו אומרים כל הזמן, כמעט בכל פרק שאנחנו מדברים על שיווק, שהשיווק הכי טוב הוא שלך אלה עצמך. אוזן. תדבר, תדבר תדבר על מה שאתה עושה, תדבר על, גם רק מי ששואל, לא, תדבר עם כולם, תדבר במכולת, תדבר בסופר, תדבר בתור לקופת חולים, תדבר על מה שאתה עושה. נכון. ולא בקטן, תדבר, זה העסק שלך, זה הבייבי שלך. כמו שתמיד אני אומר, אתה, דבר ראשון אחרי שאתה אומר, יש לי שני ילדים, אתה ישר שולף את הפלאפון ומראה תמונות, נכון? למה? כי אתה גאה בהם, ואתה רוצה להשוויץ בהם, והם בבת עיניך, ואצטרה, אצטרה. אותו דבר בדיוק. העסק שלך, זה הבייבי שלך, זה החלום שלך, ולכן תדבר, ובנטוורקינג זה בדיוק מה שעושים, מדברים על העסק שלך. עופר, אוקיי? נטוורקינג, שורה תחתונה, זה ערוץ שיווקי, בסדר? לגמרי. כמו עכשיו, שיש לתוך הנטוורקינג יש באמת קבוצות B&I, שבואו נדבר רגע עליהן. ויש B&I, קבוצות ביז טו B&I, ביז, יש כל מיני קבוצות. כן, יש הרבה מאוד קבוצות שמה שקורה שם, תכלס, זה קבוצה של אנשים שקודם כל מדברים על העסקים שלהם. איזה מציצים כיף לעסק, לפתוח בדיוק. 7 בבוקר באיזה בניין משרדים בראשון, לפתוח את הבוקר בבופה ולדבר על העסק שלך ולשמוע עסקים אחרים. אנחנו לעשות מתקדמים עם זה. קשרים. לעשות קשרים בדיוק. נכון. עכשיו להרחיב בואי את דברי מעגל, על ה-B&I. אני אומרת, זה להרחיב את מעגל הלקוחות שלך בעצם. בגדול, בתוך קבוצת נטוורקינג יש 20, 30, 40 אנשים, כל אחד יש לו את העסק שלו, אבל מבחינתנו לכל אחד יש את המעגלים הקרובים אליו, את בדיוק. המעגלים הרחבים יותר. זאת אומרת שאם אני באה ומציגה את העסק שלי, צילום היום, בסדר? ייעוץ עסקי, לא משנה מה. ואתה יושב שם בקבוצה ושומע את זה, והיום אתה יורד במעלית עם מישהי מהבניין שלך, שאיכשהו יצא לכם לדבר על צלמת, ואני כבר הייתי בפעמונים פה בראש שלך, אנחנו קוראים לזה בנטוורקינג פעמונים, זה בעצם כל פעם שמישהו ישאל על צלמת, אני אקפוץ לו לראש, בסדר? או על ייעוץ עסקי, אני אקפוץ בדיוק. לו לראש. ומדובר תיקחו את הדלתות של זה, מדובר באלפי אנשים, חשיפה חינמית. נכון? ויותר מזה, זה פלא אוזן. בסדר? שזה בגדול השיווק הכי חזק. כי אם אני, מיקי, אומרת לחברה הכי טובה שלי, תקשיבי, אל תחפשי לק ג'ל יותר, אני לא עושה לק ג'ל, אבל נגיד, אל תחפשי לק ג'ל יותר, יש לי מישהי מעולה, היא לא תחפש. היא תלך נכון, למישהי המעולה שאני ממליצה לה. נכון, נכון, נכון. זה בדיוק הרעיון. וגם לא החברה הכי טובה שלך, לקוח במשרד, אתה אומר לו, אני הייתי, מישהו החליף לי כיור, אינסטלטור מעולה, זמין, חמוד, נגיש, תזמין אותו, נכון, הוא יזמין אותו, למה? כי פה לאוזן עובד מעולה. נכון. ו, ועכשיו, אז הנטוורקינג הזה, אז נכון, כל הקבוצות B&I האלה, לפעמים,
אל תקשיבי, תעצמי את האוזניים, הן מנג'סות קצת. למה? כי כל כבר נפתח, סביב, אני לא יודע, קבוצות אחרות, ה-B&I הוא קצת מתיש, צריכים לקבל אותך, צריכים להכשיר אותך, צריך להיפגש איתך, צריך זה, וצריך ככה, וצריך ככה, וכל מיני אמריקניזציה כזאת, שאותי קצת נכון, אבל זה עושה את דוחה העבודה, עופר. ברמה האישית קצת מרתיעה אותי, אבל נכון, את צודקת, היא עושה את העבודה, היא עושה שירות מעולה. מה גם שהיא בעצם, אם בסופו של דבר, קודם כל, יש שתי דרכים. אתה לא חייב להצטרף לקבוצה. אתה יכול להיות מה שנקרא להתארח. להתארח. מה זה להתארח? תסבירי. להתארח זה פשוט להגיע לקבוצת נטוורקינג בתור אורח. אתה יכול להסתובב בין קבוצות נטוורקינג. בדיוק. אתה יש לי רשאי להגיע חבר לכל קבוצה שהעסק שלו 3 שעות. הוא בשלוש פעמים בשבוע מתארח בקבוצות נטוורקינג. ממש. 7 בבוקר על האוטו, דש דש, לאן אתה נוסע? לראשון, לאן אתה נוסע? ליבנה, לאן אתה נוסע? למרכז תל אביב. אני היום מתארח בקבוצת נטוורקינג. בעצם כל קבוצת נטוורקינג פותחת את הישיבות שלה, שזה פעם בשבוע צריך להגיד, פותחת את הישיבות שלה באירוח. בדרך כלל אירוח של אחד או שניים, אני ראיתי גם קבוצות או נטוורקינג של 15, כן. 3. גם 15. כן, אבל יש להתארח ולדבר, ויש להתארח סתם. אין דבר כזה להתארח סתם. מי שמתארח אוקיי. מדבר. אז אוקיי, סבבה. אז יש לו משהו חצי דקה, 2 דקות, איזה לספר על 2 העסק דקות? שלו, 45 שניות, חצי דקה. לדבר על העסק לעשות שלו, את נאום המעלית, בדיוק. בדיוק. ולהכיר, עכשיו, שם אתה מכיר עוד אנשים, עוד עסקים, ושם אתה זה עוד יוצר מעגלים. קשרים, בדיוק, ואתה יוצר מעגלים, אתה לא חייב להצטרף לקבוצה, וזה לא חתונה קתולית. אתה יכול כל פעם להתארח בקבוצה אחרת, זה נהדר, זה מצוין, זה מומלץ, וזה חינם. מה זה חינם? זה לא זה לא חינם, ממש זה עוד חינם. איזה 60-70 שקל אירוע. 60 שקל בשביל הבורקס שאתה אוכל שם בבוקר. נכון. בסדר, זה חינם. מיקי, היום, אפילו בפייסבוק, הפרסום הוא לא חינם. זה נכון. חינם. נכון. אמרתי את נאום המעלית שלי. לא, לא, אני מסכימה איתך בהכל, אגב. אני חושבת שנטוורקינג זה דרך מצוינת להציג את העסק שלך, ובעיקר לצבור ניסיון בלדבר על העסק שלך בנאום מעלית. מדהים. לדעת לדבר על העסק שלך ב-35, ב-45 שניות, רק על העסק שלך, להיות ממוקד. אתה יודע, יש לי, אני חושבת שכבר הזכרתי אותה פעם בפודקאסט, יש צלמת אחת שנכנסת לנטוורקינג, וכשמגיעה של 35 שניות שלה היא נעמדת, ואומרת, אני לבנת ואני מפשיטה אנשים. ככה היא מתחילה. היא צלמת זוגיות ואירוטיקה. בקיצור, הרעיון הוא באמת לדעת איך, אתה יודע, 40 אנשים מדברים או 30 אנשים מדברים, איך למשוך את תשומת הלב של ה-40 האלה אליך ב-35 דקות שאתה מדבר, אוקיי? וגם בזמן, יש משהו שנקרא להתאמן על, על שיחות חולין. זה נורא נורא חשוב, כי נכון. אם אחרי הנטוורקינג הזה, סתם, הנטוורקינג בנוי מגישה כזאת, יושבים ומדברים סבב, אתה מציג את ה-45 שניות שלך, עוד מציגים את ה-45 שניות שלהם, ואז יש להם איזו הרצאה כזאת, ואז משהו, זה נגמר ואז ואוכלים. הפסקה. אם אתה בהפסקה תמשיך לשבת על הכיסא ולא תעשה נטוורקינג, נכון. ולא תיצור את הקשרים, מינגלינג, מינגלינג. מינגלינג, אתה עשית רבע עבודה. וגם בזה צריך להתאמן, יש לומר, לא כל האנשים זה באלן האהלן אלן אהלן שלהם. שלהם. לא כל האנשים מרגישים בושה, מרגישים הוא לא מכיר אותי, על מה אני אדבר איתו, אולי אני אדבר שטויות, זה גם דורש אימון, נכון, אימון מלשון להתאמן. נכון. ולכן, וזה מאוד מאוד חשוב. מה עוד אני רוצה להגיד לך? מה עוד אתה יש לנו רוצה להגיד? ממש כמה שניות בנושא הזה. כשאנחנו, יש לנו עסק ואנחנו נותנים איזשהו שירות, אנחנו מאוד מקובעים לשירות שאנחנו נותנים. למשל, אם אני עכשיו חנות צעצועים, אני לא אמכור עטים, אוקיי? למה? כי אני חנות צעצועים, אני סתם נתתי דוגמה רעה, בסדר? לכי, ממש רעה ויש לך 20 שניות. תזרמי איתם הדוגמה הזאת. ברגע 15 שאני, שניות. רגע, ברגע שאני נתקע על מוצר אחד, אני עושה שירות לא נכון. מה אני רוצה להגיד? תהיו יצירתיים. במינגלינג, תקשיבו רגע מה האחרים רוצים. אולי יש לכם משהו ממש, להתאים אותו אליכם.
מחר נמשיך. לא נותנת לדבר.